אזרחי ישראל, אני רוצה להודות לכם. אני רוצה להודות לעם הנפלא שלנו. כשאתם גיליתם חוסן, כשאתם ישבתם בממ"דים ובמקלטים, אנחנו השגנו יחד הישגים אדירים. לוחמינו בחזית ואתם בעורף. אבל לפני הכל, אני מבקש להרכין ראש בפני יקירינו שנפלו במערכה הזאת, לחבק את המשפחות השכולות ולשלוח בשם כולכם איחולי החלמה מהירה ליקירינו הפצועים. אחיי ואחיותיי, מדינת ישראל השיגה הישגים אדירים, הישגים שעד לא מזמן היו נראים דמיוניים לגמרי. איראן חלשה מאי פעם, ישראל חזקה מאי פעם. זו השורה התחתונה של המערכה הזו עד לרגע זה. ואני מבקש להבהיר, יש לנו עוד יעדים להשלים, ואנחנו נשיג אותם, או בהסכמה, או בחידוש הלחימה. כי אנחנו ערוכים לחזור ללחימה בכל רגע שידרש. האצבע על ההדק. כפי שאתם יודעים, הלילה נכנסה לתוקפה הפסקת אש זמנית בת שבועיים בין ארצות הברית לבין איראן, בתיאום מלא עם ישראל. לא, הם לא הפתיעו אותנו ברגע האחרון. עכשיו אני מבקש להדגיש, זה איננו סיומה של המערכה. זו תחנה בדרך להשגת כל היעדים שלנו. איראן נכנסת למשא ומתן הזה כשהיא מוכה, כשהיא חלשה מאי פעם. היא התחייבה לפתוח את מצרי הורמוז לאחר שהיא ויתרה על כל התנאים המקדימים שהיא הציבה. היא ויתרה על ביטול הסנקציות, קבלת פיצויים, סיום סופי של המלחמה וגם הפסקת אש בלבנון. בשעה שאיראן חלשה מאי פעם, ישראל חזקה כפי שלא הייתה מעולם. לפני 6 שבועות, לראשונה בהיסטוריה, יצאנו למלחמה כתף אל כתף עם ידידי הנשיא טראמפ ובעלת בריתנו הגדולה ארצות הברית. יצאנו למבצע היסטורי, למבצע הגדול ביותר שידע המזרח התיכון. דבר כזה מעולם לא היה בתולדות ישראל. שותפות כזאת בין ישראל לארצות הברית נגד האויב הגדול ביותר שלנו, גם היא לא הייתה מעולם בתולדות ישראל. וכן, אני יכול להרגיע את מי שדואג ליחסים ביני ובין הנשיא טראמפ, איך הוא אמר, you guys are great. אנחנו מדברים כל יום ואנחנו מחייכים כשאנחנו שומעים את הערכות הללו. בכל אופן, מי שבוחר להתעלם מעוצמת השותפות הזאת, פשוט מתעלם מן האמת. כפי שאמר היום שר המלחמה האמריקני פיט הקסט, הערכה כלפי ישראל כבעלת ברית בשדה הקרב, הערכה על הגבורה שלנו, על האומץ שלנו, על המיומנות שלנו. הערכה הזאת מרקיעה שחקים. הנשיא טראמפ, דונלד חברי, אני רוצה להודות לך על המנהיגות שלך ועל הידידות שלך. החברות העמוקה בינינו, הידידות העמוקה בין ארצות הברית לישראל, משנה את פני המזרח התיכון. יצאנו יחד כדי להסיר איום קיומי מעל מדינת ישראל ומעל העולם החופשי כולו. ואת המשימה הזאת אנחנו מבצעים. אנחנו מבצעים אותה שלב אחר שלב, יעד אחר יעד. אם לא היינו יוצאים לעמק לביא, ואחר כך אם לא היינו יוצאים לשאגת הארי, לאיראן כבר היה מזמן נשק גרעיני, ולאיראן היו אלפים רבים של טילים להחריב את ישראל ולאיים על הקיום של כולנו. את האיום הקיומי הכפול הזה הרחקנו מעל ראשנו. החזרנו את משטר הטרור באיראן אחורה שנים רבות. ערערנו את יסודותיו, קטשנו אותו. אז מה השגנו עד הרגע הזה? ריסקנו את מכונת ייצור הטילים של איראן. לא רק שהשמדנו טילים קיימים, השמדנו את המפעלים שמייצרים את הטילים. והאיראנים יורים מה שנשאר להם במחסנית. המחסנית הזאת הולכת ומתרוקנת, אבל הם לא מייצרים טילים חדשים. פגענו קשות בתוכנית הגרעין של איראן. השמדנו תשתיות גרעין רבות, מפעלי צנטריפוגות. ועוד דבר, חיסלנו עוד מדעני גרעין, שהצטרפו לאלה
שחיסלנו בעמקה לביא, וביחס לחומר המועשר שעדיין נותר באיראן. כפי שאמרו היום בכירי ממשל טראמפ, החומר המועשר יצא כולו מאיראן, או שהוא יצא בהסכמה, או שהוא יצא בחידוש לחימה. ואנחנו רואים עין בעין בנושא הזה. ריסקנו את מכונת הכסף ומכונת ייצור הנשק של משמרות המהפכה. השמדנו מפעלי פלדה, מפעלי פטרוכימיה, מפעלי ייצור נשק, קשרים, מסילות ברזל לשינוע כוחות ונשק. השמדנו תשתיות צבאיות, את חיל הים האיראני, עשרות כלי טיס, בסיסי טילים, מפקדות. פגענו קשות במנגנון הדיכוי של המשטר. חיסלנו אלפי פעילים שלו, והוכחנו שאנחנו יכולים לצוד אותם בכל מקום. אין להם איפה להסתתר. חיסלנו את בכירי המשטר, מהרודן חמינאי ועד צמרת משמרות המהפכה והבסיז. כתוצאה מהנחישות והעוצמה של ישראל, עוצמה ונחישות שכולם רואים במזרח התיכון, אנחנו יוצרים בריתות חדשות עם מדינות באזור. עכשיו אני עמדתי על כך שהפסקת האש הזמנית עם איראן לא תכלול את חיזבאללה, ואנחנו ממשיכים להכות בו בעוצמה. היום הנחתנו על חיזבאללה את המכה הגדולה ביותר שהוא ספג מאז הביפרים. תקפנו 100 מטרות ב10 דקות, במקומות שחיזבאללה היה בטוח שהם חסינים. תושבי הצפון הנפלאים, אנחנו מחויבים להחזיר לכם את הביטחון. יצרנו רצועות ביטחון עמוק מעבר לגבולנו. בלבנון, בסוריה, בעזה, שם אנחנו שולטים בלמעלה ממחצית הרצועה וחונקים את החמאס מכל עבר. אזרחי ישראל, מי שמנסה להתעלם מההישגים הכבירים הללו, הישגים כבירים של מדינת ישראל וחיילי ישראל, מי שמנסה לגמד אותם, או שלא יודע על מה הוא מדבר, או שהוא מדבר מתוך שיקולים זרים. כי האמת פשוטה. כפי שהבטחתי לכם, עוד בתחילת מלחמת התקומה, שינינו את פני המזרח התיכון לטובת ישראל באופן דרמטי, ונמשיך לעשות זאת. כי אנחנו הצד היוזם, אנחנו הצד הלוחם, ובעזרת השם, אנחנו הצד המנצח. חג מימונה שמח, אזרחי ישראל, חג אחדות ישראל. תרבחו ותסעדו.